קובי מחט. אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, המכירה של תנובה לסינים. כמעבר לקושי הרגשי והציוני שבמכירת תנובה, תאגיד המזון הגדול בישראל לקונצרן סיני, מתברר שהמכירה עלולה להוות גם סיכון ביטחוני. ראש המוסד לשעבר אפרים הלוי פרסם חוות דעת שמזהירה מפני העברת השליטה בנכס אסטרטגי כמו תנובה לידיים סיניות. ויושב ראש ועדת הכלכלה אבישי ברוורמן עומד לכנס דיון מיוחד בנושא בכנסת. אני רוצה להגיד בוקר טוב לאילן מאור, סגן נשיא לשכת המסחר ישראל אסיה. בוקר טוב. אילן, אתה מעורב בעסקה הזאת, אתה חלק מהעסקה הזאת. יש לנו סיבה לדאוג, כי לפי אפרים הלוי, כן. אפרים הלוי אדם מוכשר, ובהרבה דברים אני כן מסכים איתו. בנושא הזה אני חושב שלא. אני חושב שהוא הלך הרבה רחוק מדי עם הסיפור הזה. יש לזה שלושה רבדים. אחד, האם השקעות זרות טובות לישראל? אני חושב שאחרי עשרות שנים בשירות החוץ, שבהם ניסינו לקדם השקעות זרות בישראל, אני חושב שהשקעות זרות טובות בישראל. עכשיו השאלה היא, האם השקעה זרה סינית שונה מהשקעה זרה אחרת? אז אם היה מדובר במכירת רפאל או לקיחת משקיע אסטרטגי שיקח את בזק, את תשתיות אסטרטגיות לישראל, הייתי אומר, בואו נחשוב האם זה נכון לנו, וזה נכון לגבי משקיע אמריקאי סיני כאחד. כשאנחנו מדברים על חברה כמו תנובה, שהיא בהחלט חלק מההוויה הישראלית, העובדה שהיא כבר היום לא בבעלות ישראלית, אנחנו לפעמים שוכחים את זה, בעלות זרה על תנובה, רבותיי, תנובה שייכת היום לאפקס, נכון. שליטה בידי קרן זרה שעשתה עבודה טובה. אבל המעורבות של בנק אוף צ'יינה היא לא מדהיגה? המעורבות של בנק אוף צ'יינה הוא בנק, הוא מנהל עסקים, וברייט דרי היא חברה שאני אישית מכיר אותה מימיי בשנחאי כבר מעל 10 שנים, חברה מובילה בסין, אחראית, מוכרת עם מוניטין גבוה, שכבר פעילה בחו"ל ורוצה לצמוח. כניסה שלה לתנובה, אני לא מצליח לראות את הסיכון. למיטב ידיעתי, תנובה זה אנחנו. תנובה זה אנחנו שקונים את המוצרים, תנובה זה הרפתנים שמגדלים את הפרות ומייצרים את החלב. אני לא כך רואה את ברייט מעבירה את כל צרכני מדינת ישראל ואת היצרני החלב לסין. רילוקיישן. כן, אני לא רואה את הסיכון. עכשיו, רילוקיישן ל-8 מיליון אנשים זה קצת מסובך, אבל אני רוצה לחדד את השאלה. הבנק אוף צ'יינה הוא בנק לכל דבר, והוא גם עוסק בגופים, נקרא להם, שהם לא חברים הכי טובים שלנו. אז מה הבעיה עם זה? חברותיי, אנחנו מטפלים, ואני אומר, שיין בדיוק, החברה שלי עוסקת בפרויקט הזה כבר לא מעט זמן. ברייט דרי היא חברה מסחרית שעובדת על פי כללים מסחרים ורוצה לצמוח. המימון שלה והבעלות הן לא ממש רלוונטיות. החברות הסיניות משקיעות היום בכל העולם, ופעילות בצורה מסחרית בכל מקום עלי אדמות, מאפריקה ועד ארצות הברית. והן פועלות כחברות מסחריות. כן, אילן, נדמה לי שהכלכלה האמריקאית תלויה בבנקים הסינים, נכון? במידה רבה. זאת אומרת, אין, אם סוגרים את הבנקים הסינים, אין אמריקה. לכן, לא הייתי שם את זה כסין, כאויבת, ואתה כאיש משרד החוץ. האם לשעבר. אפשר לו... לשעבר. הוא איש משרד החוץ? טוב, הפסדנו אותו, אוקיי? הפסדנו אותו, הוא היה פעם איש משרד החוץ. מה? אגב, הרבה עוזבים בזמן האחרון, יש סיבה, משהו? אני חושב שתביאו פעם את האוסר שיקבר את התנאים של משרד החוץ. היה פה שמאל את החיים שכאלה. בואו נושא לשיחה בפני עצמך. אני יודע, רציתי פשוט אני שואל, האם היום זה הכוח, לא רק הכלכלי, הדיפלומטי הפוליטי, עבר סופית מארצות הברית לכיוון סין ואסיה וכל המעצמות הצומחות שם, ושכדאי לישראל בעצם להפנות גם את הכלכלה שלה לאזורים האלה. ואני, בואו נעשה רגע גם סדר. אני אוסיף למה שאמרת. סין נחשבת לאחת מהמדינות שגם כמובן בתור אימפריה עולה, אבל לאחת המדינות שהכי מפרות זכויות אדם בעולם. זאת אומרת, אם יש חברה ויש ארץ שצריך להפעיל עליה סנקציות כלכליות לגבי מה שהיא עושה לאזרחים שלה ולגבי חלקים מהאזרחים שלה, זה סין. איך זה יכול להיות שאנחנו בתור מדינה מפותחת, כן, בגלל הכסף, ואומרים, אנחנו צריכים להתפתח, אז יאללה, בואו נזרים להם עוד קצת. אני חושב שיש לנו פה נושאים לדבר בערך, אני לא יודעת מתי התוכנית, אבל... מחר בערך, מחר בערך. אני אפריע לך, אני אפריע לך. אז בואו נתחיל בקצר. אחד, סין הופכת להיות מעצמה כלכלית ומדינית מרכזית בעולם, תופסת את מקומה אולי הטבעי, בוודאי בעיניים הסיניות טבעי. יש לה השפעה עצומה בכל מיני מקומות בעולם. אגב, דיברנו על סיכונים. המחזיקת האג"ח האמריקאי הגדולה ביותר מחוץ לארצות הברית זאת סין. נכון. והאמריקאים לא בדיוק מפוחדים מהעניין. זה עובד יפה מאוד, כיוון שזה עובד על פי שיקולים כלכליים אסטרטגיים. וזה נכון. ונכון שסין פעילה היום במדינות, כמעט בכל העולם, בהשקעות וכו'. ואני חושב שמבחינתנו, השקעות סיניות בארץ יביאו רק טוב כל עוד. שוב, לא הייתי נותן לסינים להשתלט על רפאל וגם לא לאמריקאים. ולמה? א', רבותיי, היום מצאי הכסף בעולם הוא לא מה שהיה פעם. להביא השקעה היום לא פשוט.
ואנחנו רוצים להביא כמה שיותר השקעות, כי לא יעזור כלום, ולמרות מה שאמר אפרים, זה יפה שהמוזלים ישקיעו יותר בתעשייה הישראלית, זה לא מספיק, אנחנו צריכים השקעות מבחוץ. וההשקעות הסיניות הן טובות והן חכמות, ואנחנו מסתכלים על מה שקורה עם מכתשים, ואנחנו רואים מה שקורה עכשיו כאן, ויש השקעות בכלל. יש כמה השקעות סיניות ראשונות, ורבותיי, בואו נזכור, וורן באפט השקיע בישראל עד היום יותר מאשר כל חברות סיניות ביחד. אז אנחנו קצת יצאנו מפרופורציות, אני מקווה שנגיע למצב הזה. אבל זה לא קורה לה. יש שם, יש שם הסכם שתמיד זה יישאר בגבולות מדינת ישראל, החברה של, של סטף. אני יכול להרגיע אותך. השאלה אם גם בתנובה. אני יכול להרגיע אותך. כמו שאמרתי, קשה יהיה מאוד להעביר את תנובה לסין. אני לא מכיר מישהו שעשה עד היום רילוקיישן של 800, של 8 מיליון תושבים ו-120 אלף פרות. כלומר, אין להם עניין להתערב, הם עושים את זה בסיכון וורן באפט. שימו לב מה קורה פה. תנובה חברה אטרקטיבית, נלחמים על האייפקס הבעלים היום, למה היא חברה אטרקטיבית כל כך? כי יש לך שוק חלב מונופוליסטי בישראל, מהפרה עד הסופר, בסוף שמוכרים לנו, מוכרים לנו חלב ומוצרי חלב ביקר, לא נותנים לייבא, זה כל כך אטרקטיבי שכל העולם מבין את זה, כוחות השוק מבינים את זה ורוצים לקנות את תנובה. אז במקום להתרכז ולמי למכור את תנובה, אין שום בעיה, זה בכלל לא עניין שלנו בכלל, כי זה של אייפקס. שיתנו את תנובה, שימכרו את תנובה, כן? ושאנחנו נתרכז ולהוריד את התחרות, ולתת לאפשר יבוא חלב, ולהוריד את המכסות הטיפשיות האלה של החלב, שרק שומרות על כל מיני גורמים אינטרסנטיים, וככה יורידו את יוקר המחיה. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד, שאל תהיו בלחץ. אם במקרה יהיה עניין ביטחוני פה ויהיה חסר חלב, תמיד אפשר להלאים את תנובה חזרה. לא להיות בלחץ. זה לא בריא מוצרי חלב. לא, בעצם מדובר על זה שזה סך הכל טוב, אין ממה לפחד. נכון, הסינים לא משתלטים, זה בסדר. אנחנו עוד לדעתי רחוקים מאוד מהנקודה שבה היינו צריכים לדאוג מהשקעות הסיניות. הלוואי שנגיע להיקף השקעות סיני כזה. אבל מה שלוסי אמרה, צריך לדאוג לדברים אחרים. הם חותכים איברים, הם עושים שם שמות בכל זכויות האדם. תומכים בצפון. צריך להיות פה שיקול, מוסרי. בוא ניתן לדנמרק ובלגיה להיות המדינות המוסריות שמטילות חרם. אני בדרך כלל מנסה להיזהר מלשפוט אחרים על מוסריות, כי אתה יודע, לכל אחד יש את הצד שלו, והייתי כבר בסדר. הסרט הזה, וישבתי וניסיתי להציג את המוסריות שלה. כן, אבל אנחנו לא נמצאים בשלושת המקומות, לצורך העניין, בשלושת המקומות הראשונים בעולם בהפרת זכויות אדם. אני לא חושב שסין יושבת בשלושה, אבל יש כמה הרבה יותר... לפי דוח אחרון שהגיע, הם נמצאים בשלושת המדינות הראשונות בעולם בהפרת זכויות אדם. רגע, יש הרבה דוחות שגם ישראל, אני לא יודע להעריך. אלה כללי המשחק, הוא לא מספיק חזק מבחינה כלכלית, אז אין עליך סנקציות, זה טוב. אבל אני אגיד לך יותר מזה, אני גרתי בסין 4 שנים, הייתי הרבה. אני לא יודע כמה מהאנשים שיושבים פה היו בסין פיזית בשנים האחרונות. אני מציע לכם לקפוץ לסין. אני יכול להגיד לכם שאני נוסע עם מנהלי פרויקטים סינים שלי, והם יושבים ברכבת בדרך לבייג'ינג, ובקולי קולות מאירים את ההערות שלהם ואומרים מה הם חושבים על ההנהגה, שהם אומרים שהיא לפעמים מושחתת, והנשיא, והראש העיר הזה עושה ככה וזה עושה ככה. זה לא סין שאנחנו חשבנו וקראנו עליה בימי מאו. זה מדינה הרבה יותר פתוחה. כן, אתמול היה ממש דיון בכנסת על חברי הפלונגונג. חברי הפלונגונג, גם אני וגם דניאל ישבנו בכמה דיונים בכנסת, ועם כל הכבוד, אני פחות מכיר את דיוני הכנסת ודעות חברי הכנסת, אבל אני כן מסתובב בסין, אני אהיה שם ביום רביעי הקרוב, אני נוסע הרבה. ורבותיי, לא יצא לי הרבה לראות מעצרים ברחובות, וטנקים ברחובות, או אנשים נגררים אל מחנות מעצר ונעלמים, ובאמת, אני מסתובב ומדבר עם אנשים כל הזמן שם, מי נהגר רחוב הלאה, האם סין מושלמת? רחוק מלהגיד שזה ככה. רחוק מלהגיד שיגיד מושלמת, ואני חייבת להגיד שגם לצד החיובי, גם צריך תמיד להישאר עם עין פקוחה, דווקא לא הייתי מבטלת לגמרי את מה שאפריים הלוי אמר. תודה רבה, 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 שהגעת אלינו הבוקר, אילן מאור. עופר? עופר, בוקר טוב. זה שמישהו מפסיק את הדיון הזה. מה העניינים? וואי, זה כיף שבאת. זה כיף שחזרת אלינו. אתה מבין מה שהולך פה? אני ממש מרגיש איתכם בשולחן, בפאנל שם. עופר, אני דורשת ומבקשת שתבוא לשבת איתנו בפאנל. הזמנה נרשמה, אני אשתדל בקרוב לממש אותה. בסדר, אז בבקשה, זה נרשם. עדכון קצר, אנחנו כבר מחזירים את השאלה. אתה ממש מפריע למהלך התוכנית, אבל בסדר. טוב, טוב, יאללה, קדימה. שלום רב לכם, בוקר טוב, 10 עכשיו, אנחנו עם...